Very good. אז אתה רואה את הדברים שיש בריזה? בסדר? טוב, אז קודם כל, שוב, תודה שבאתם ותודה שנשארתם, תודה לגרשון, הצ'קפוינט, תודה לכולם ותודה להורים שלי שהביאו לי עד הלום. אז אני אסף, ואני אדבר איתכם על היתרונות הבעיניי רבים של Week Supervision, Data Programming. מישהו מכם שמע על זה? סתם דברים את ידיים? מגניב? אוקיי. מפתיע. סבבה. טוב, אז באופן כללי איזושהי חזרה סופר מהירה על מה זה בכלל. Supervised Learning, איך לרוב בכלל אנחנו מקבלים את הבוט עבור ה-Supervision, שהוא התיוג שלנו. אני אדבר רוב ההרצאה הזו על מה זה בכלל Data Programming או Week Supervision, ובאופן כללי, למה שבכלל יהיה לכם אחד. אז, Supervised Learning, יש לנו דומיין X, איזשהו output ו-Y, מקבלים אינפוטים מהצורה הזאת, נכון, סוגות של X ו-Y, outputים שמה שאני רוצה לעשות, זה שיהיה לי איזשהו מיפוי שמעביר X'ים ל-Y, כלומר. רואה תמונה של כלב, אני אגיד, זה כלב, רואה, לא רואים את זה ממש, אבל יש פה מכוניות, פה יש סגמנטציה שלהם, הייתי רוצה להוציא סגמנטציה, רואה את פיטר פארקר לא מרגיש טוב, אני אגיד, זה כנראה טאנוס. וכן, אוקיי, אז יש פה אינטים. אז בעצם מה אנחנו לומדים בסופרוויזד לרנינג? אנחנו לומדים איזשהו, כאילו, מה ההסתברות לקבל Y מסוים בהינתן X, נכון? ואנחנו נוכל ללמוד מיפוי טוב מספיק, אם יש לנו מספיק דאטה. השאלה היא מה זה מספיק, אז פה כבר גנבנו לנו את זה, אז אמניסט, אני מניח שבחקירים, יש 60,000 דוגמאות בטרין, אפשר להגיע לאקירוסי של 99.8% אם אני משתמש בכל ה-60,000 דוגמאות, אפשר להגיע לסביבות ה-92% אם אני משיג, משתמש רק ב-100 דוגמאות, 10 מכל מחלקה עם כל מיני טריקים. והשאלה היא מה יותר טוב? נכון, כאילו, השגתי עכשיו 92%, נורא. אם אני, אבל מצד שני, אם הדבר הזה עלול להשפיע על חיים של אנשים, אז אני צריך את 99.8% הזה. אבל הייתי צריך לתאם בשביל זה 60,000 דוגמאות. מישהו היה צריך לבוא ולשבת, ולעבור, ולתאם את הדברים האלה. וזה בעצם העלות הנסתרת שיש לנו של Supervised Learning. לייצר את התיוגים האלה לרוב, זה משהו שהוא מאוד מאוד יקר. כלומר, אנחנו צריכים לשלם לאקספרטים ש... יעשו את זה, אם לא, ואם האקספרטים האלה זה מכניקל דרך, אז צריך לעשות איזה ולידיישן, ואז ריוולידיישן, ואז עוד ריוולידיישן, ואז עוד ריוולידיישן. באופן כללי יכול להיות שיש לנו בכלל המון תיוגים עבור אותו אינסטנס. עבור אותו אינסטנס, ובפרט גם יכול להיות שהתיוגים שלי משתנים, נכון? יש לי איזושהי בעיה, עכשיו פתאום קורה איזה משהו בביזנס, ופתאום מחלקה שהיא הייתה לא טובה או שהשתלמנו ממנה, עכשיו אני צריך לתאג אותה מחדש. עוד פעם. שוב עלויות. ולמזלנו, יש כל מיני גישות בלמידה שמאפשרות לנו להתמודד עם הדברים האלה. אופציה אחת זה לדאג איזשהו חלק קטן של הדאטה סט, ולהניח שיש לנו איזשהו דאטה סט גדול יותר לא מתויג, או לדאג חלק מהמחלקות ולהשליך מהן על מחלקות אחרות, אבל עדיין אני צריך מידע מתויג כמו בכל הסיפור הזה. אז אומרים, טוב, אבל יש לנו self-supervision. מה זה self-supervision? הרעיון הוא זה תשתמשו באיזשהו פרוקסי טאסק, איזושהי משימה שהיא ליד מה שאתם באמת מנסים לעשות, בתקווה להשיג איזשהו סיגנל שנוכל להשתמש בו. למשל, נוציא איזושהי מילה מהמשפט וננסה לחזות מה המילה הזו הייתה. או נעשה רוטציה לתמונות וננסה לחזות מהי הרוטציה הזו שהייתה שם. אבל שוב, לא בהכרח יש בכלל משימה כזו. ובפרט אני חושב שאולי אני אלמד משהו אוקיי, אני אלמד איזשהו ייצוג מעניין על הבעיה שלי, אני אלמד ייצוג מעניין על הדאטה שלי, אבל לא בהכרח נלמד את מה שקיוויתי שאני אלמד. ולרוב, בכלל בסלף-סופרוויז'ן, לפחות עוד כמה שאני מכיר, משתמשים בזה לייצג רפרזנטציות. כלומר, אני רוצה להעביר את הדאטה שלי לאיזשהו מבחינה, אני רוצה לייצג אותו בצורה שהיא קצת יותר טובה, ולהשתמש בזה לאיזושהי משימה שהיא סופרוויזד. אז השאלה היא, איך אני בכלל יכול להשיג עוד דאטה מתויג, נכון? אופציה אחת זה להביא עוד אקספרטים, אופציה שנייה אני יכול לעשות איזה שהם
assumptions על המבנה של הבעיה שלי, על המבנה של הדאטה. אני יכול להשתמש במודלים בכלל שאימנתי על בעיה אחרת, בתקווה שהם יתנו לי איזושהי מסקנה או איזשהו אינסקט מעניין על המידע שיש לי עכשיו. אבל אז מגיעה בעיה כזו. סבב, זה איזה שהם שני התפלגויות שאני הפצתי. סבב, יש לנו את ההתפלגות הכחולה ואת ההתפלגות הכתומה. אז דברים נראים ככה לפעמים, כן? כאילו, אז הייתי יכול להבדיל לי באזור הזה, הייתי יכול לדעת שהדאטה מגיע, נגיד הייתי מקבל איזשהו וקטור של דגימות. הייתי יכול לדעת אם הוקטור נמצא פה, כנראה להחליט שזה בכחול, או הייתי קצת יותר חשדני, אבל הייתי אומר, אוקיי, אולי זה עדיין בכחול. כל האזור הזה, אני מאוד קשה להגיד. נכון, אני לא יכול בוודאות להגיד האם זה שייך להתפלגות הכחולה, או להתפלגות הכתומה. ופה נכנס דאטה פרוגרם. אז אם עד היום היה לנו אקספרטים, שכל התפקידם בחיים, כן, שאנחנו אגב האקספרטים האלה, כן? בחלק מהמקרים, אז כאילו, אז כל תפקידנו בחיים זה לשבת וכאילו, אומרים, אתה תהיה דאטה סיינטיסט, אז כזה, תעשה מלא משין לנינס כזה, לא, אתה יושב ומתייג מלא דברים. אז כאילו, התפקיד שלנו זה לשבת ולתייג המון המון דוגמאות, וזה נותן, משקיע המון המון זמן כזה. בעצם, אנחנו נשתמש באיזושהי גישה אחרת, שהיא תכנותית יותר, וננסה להבין איך התהליך שהדוגמאות האלה אולי היו יכולות להיווצר. אוקיי, מה זה אומר? למשל, במקום שיהיה לנו איזשהו מישהו שאנליסט שישב על אתרי אינטרנט, יקבל את האתר, יסתכל על התוכן שלו, יגיד, אוקיי, האתר הזה נראה לי כמו הימורים, כי ראיתי בו תמונות של כזה וכזה וכזה, אפשר להגיד, תשמעו, אם אני רואה פה את המילה פוקר, וגם אני רואה את המילה קזינו, וגם אני רואה, לא יודע מה, את המילה גמבלינג, וואלה, כנראה שזה אתר הימורים. נכון, כאילו, יוריסטיקה די פשוטה, כנראה תצדוק בהרבה מהפעמים. ועל זה בעצם כל הרעיון הזה מסתמך. יש לנו אינטואיציה בתור דומיין אקספרטס. אוקיי, או אפילו אם אנחנו לא דומיין אקספרטס, אז הדומיין אקספרטס שלנו, יש אינטואיציה מאוד טובה לרוב לגבי הדאטה וגם לגבי הבעיה שאנחנו מנסים לפתור. אז איך הדבר הזה עובד? אז פה יש איזושהי דוגמה עם דאטה ביולוגי, כן, אבל זה לא באמת משנה. יש לנו איזשהו מידע לא מדויק, ויש לנו איזשהם סט מקורות חיצוניים. המקורות החיצוניים הזה יכול להיות איזשהו דאטה בייס בכלל, שאומר לי, אם אני רואה סימפטום א' וסימפטום ב', אז בטוח סימפטום ג', יכול להיות לי איזה שהם פאטרנים שאני מכניס לשם. כן, למשל, אם יש לך 37.5 מעלות חום, אז יש לך שפעת, נכון, זה בערך אימא, סטנדרטית, או אבא, או כל מי ששואל לי איך עולה. ויש לנו כל מיני יוריסטיקות של הדומיין עצמו. נכון, יש לנו כימיקל א' שמופיע עם כימיקל ב', אנחנו יודעים שכבר הדבר הזה מייצר לנו איזושהי תגובה כימית של משהו. כל הדבר הזה אפשר לתרגם לאיזה שהם סט של פונקציות, אוקיי, שמייצר על בסיס מובנים, בסופו של דבר, מתוך נגיד סתם שלוש פונקציות כאלה, אפשר להוציא איזה שהן תיק פונקציות אחרות. אז מה אני עושה עם כל הפונקציות האלה? אז כל הרעיון של Weak Supervision או Data Programming הולך בערך ככה. יש לנו איזשהו מידע לא מדויק, X נניח, ובוא דניאל. מתוך הדבר הזה, אנחנו, אוקיי, אני אומר, אני לא יודע אם אמרתי, אבל כאילו יוזרים, אוקיי, זה אנחנו, המשתמשים במערכת הזאת, או מי שבעצם משתמש בכל הדבר הזה, אז היוזר מגדיר איזשהם T-פונקציות. בתוך ה-T-פונקציות האלה, אני מייצר מטריצת U. אז בעצם עכשיו, לכל דוגמה שלי, יש לי מה כל פונקציה אומרת עליו. תחשבו נגיד קלסיפיקציה בינארית, חתול או לא חתול, כן? מתוך הדבר הזה, אני ארצה להפיק איזשהו לייבל רך, אוקיי? כאילו הדבר הזה בסופו של דבר זה רעש, נכון? יש לי פה הרבה מאוד פונקציות שהן יוריסטיות, חלקן טובות, חלקן לא טובות בכלל. מתוך הדבר הזה אני אייצר איזשהו לייבל רך, ועכשיו אפילו בפלא, יש לי לייבל, יש לי דאטה, אני יכול לאמן דברים end-to-end. בתקווה, אולי זה יעבוד, אולי זה לא יעבוד. והשאלה איך אני עושה את האקסטרקשן הזה. כלומר, איך אני מגיע מהשלב של הלייבלינג הזה לפה. אז אופציה אחת, אני משתמש במג'וריטי. נכון, יש לי הרבה פונקציות, אני פשוט אעשה מג'וריטי על הדבר הזה, אני אקבל איזשהו תיאור כלשהו, בתקווה אם הפונקציות שלי מספיק טובות, אז אני אצליח. כלומר, זה לא תמיד ככה, נכון, כאילו, תמיד יש לנו איזשהו בייס אינרנטי שלנו, תמיד יש איזשהו, יכולה להיות איזושהי תלות בכלל שאנחנו אפילו לא מודעים אליה, גם בפונקציות וגם בדאטה. אז מה נעשה? בעצם אני רוצה ללמוד את החשיבות של כל פונקציה כזאת. בעצם נשים איזשהו משקל לכל פונקציה, ונייצר איזשהו מודל הסתברותי שאומר איך הפונקציות האלה, איך בכלל התיוג האמיתי, היה יכול להיווצר בהינתן שאלה היו הלייבלים שלי.
אז בואו נהיה שני הפעם. כמה פונקציות לבלינג אני צריך? באופן כללי, החבר'ה שאמרתי, זה עבודה של חבר'ה בסטנפורד, אני מדברים על זה כבר הרבה זמן. נגיע לזה עוד שתי שניות, אבל כאילו זה אופן סורס כל הדבר הזה. ולא צריך מספר גדול. גוגל השתמשו, זו דוגמה שגם כנראה בהמשך, בסביבות ה-10 פונקציות, אבל יש איזושהי תלות מאוד גדולה בכמות המידע הלא מדויק שיש לנו. כלומר, ככל שיש מידע לא מדויק גדול יותר, אפשר להשתמש בהרבה פחות פונקציות. מעניין אתכם, תסתכלו במאמר, יש את כל ההוכחות של הדברים האלה. איך אנחנו מתעסקים עם dependencies between functions? אוקיי, כאילו אמרנו שיופי שאני יכול להגדיר איזה שהם עשרות פונקציות, יכול להיות לבין איזושהי תלות. אז שוב, תראה, לא נדבר על זה, יש את כל הפרטים במאמר, אבל יש להם מודל שיודע להתמודד עם כל הדברים האלה כחלק מכל הפלטפורמה הזאת. Does this claim? האם בכלל, כאילו עכשיו אני, יופי שיש לנו את הדבר הזה, יש, אבל יש שני פתע של מידע שאני רוצה עכשיו להריץ אותו בזמן סביר, אז כן ולא. כן, כי אפשר לגרום לזה, תסקייל. כלומר, גוגל מדברים על זה, לפחות אצלם, שכדי להגיע לגוגל סקייל, הם היו צריכים גם לשנות חלק מהקוד התשתיתי של כל המערכת הזו, וגם טיפה מאיך שמבזרים את זה. תחשבו שנגיד, דרך טובה לעשות את זה, אם יש לכם למשל המון labeling functions והמון דאטה, תריצו את זה באיזשהו job sparking, אוקיי, כל אחד בסופו של דבר, אם שמתם לב קודם, לא ממש אכפת לי מהדאטה בהינתן ה-labeling. שזה משהו מעניין. Is this open source, כן? Open source, זאת אומרת, יש לי פלגיטה בסופו של, בסוף השקפים. והשאלה היא, אוקיי, יופי, אז הבאת לי איזה שהם soft labels, הבאת לי איזה שהם, אמרת לי שאני עכשיו יכול לאמן מודל end-to-end כלשהו, והשאלה היא, האם בכלל כאילו, יופי, יש לי עכשיו משהו שאני, קודם הייתי בלי תיוגים, עכשיו אני איזשהו משהו שהוא מתויג אולי, אני לא יודע, אולי זה כן, אולי זה לא טוב. אז כן צריך שהיא, יהיה איזשהו מידע מתויג בשביל לעשות אבלואציה. מה שכן, הסקייל שלו יכול להיות בהרבה הרבה סקרי גודל יותר עמוק. אז נחזור שנייה לכחול ולכתוב הזה. אז נבחר איזושהי הסתברות, אוקיי? זה כאילו איזשהו טוב דאטה סט שיצרתי. תבחרו הסתברות ברנדומית, כן? כל אחד מסתברות חצי. מכל אחד מהם תגרילו 5 מספרים. כל אחד מהחמישייה הזו נחשבת וקטור, ואני אייצר 10,000 וקטור. הגדרתי שתי פונקציות לייבלים. כן? מה נראה לכם פונקציות הגיוניות? מתוך שני הדברים האלה. סטיית תקן וממוצע, נכון? כאילו זה רשום פה, זה קצת... זה, אבל כאילו סטיית תקן וממוצע, נכון? כאילו אני רואה פה משהו שנראה מאוד רחב, משהו שנראה מאוד צר, ופה הממוצע כאילו קצת שמאלה מהשני, אוקיי, בסדר, אז אני אגדיר, אם הממוצע נניח בטווח הזה זה שייך לכתום של כל אחד מהווקטורים האלה. אם הוא ב... לא יודע, פה אז הוא שייך לכחול, וכנ"ל על הסטיית תקן היא גדולה וקטנה, אז יש פה איזושהי חוקיות, כן? זה גם משהו ש... ככה, כן? אז להשתמש במג'וריטי, הביא לי 78% אקירוסי. לא רע, בסך הכל. נכון, כאילו, out of the box, מה אכפת לי? עם כל הפלטפורמה הזו, השגתי 87% אקירוסי. מה שמעניין, איזשהו מודל סופרוויז מאוד מאוד מפגר של לוגיסטיק רגרשן, הביא לי 92%. עכשיו, כל אחד מהדברים האלה אפשר, הייתי מוסיף עוד פונקציות, אולי המג'וריטי היה משתפר, את זה גם כן אפשר לשפר קצת, גם את הלוגיסטיק רגרשן, הייתי משנה פרמטרים, הייתי יכול כאילו להצליח יותר, פחות, אבל העניין הוא שבשביל להגיע ל-92% הזה, זה 5% שיפור, שוב, עניין האם 5% זה נחשב בשבילכם הרבה או מעט, הייתי צריך לתייג 10,000 דוגמאות. אוקיי, זה המון המון עבודה. אז אני מקווה שאת המוטיבציה, לפחות למה הדבר הזה מעניין וחשוב, הצלחתי להבין. אם מישהו לא מזכיר, אז בבקשה תגידו, כי עכשיו נכנסים לקטע קצת משעמם, אז אם בא לכם להתאפץ, כן. אז השאלה היא למה לא חשבנו להשתמש ב-augmentation data, אז אני אצטרך שתסביר יותר augmentation data פה, במקרה הזה. עדיין אם יש לי אוגמנטציה, אז השאלה היא למה לא להשתמש באוגמנטציה באופן כללי. אז נדבר על זה בהמשך, אבל גם לייצר פייפליינים של אוגמנטציה זה משהו שהוא לא טריוויאלי. כלומר, הרבה מאוד פעמים אתה חושב שאתה מייצר איזשהו רצף של, לא יודע, פונקציות שעושות לך אוגמנטציה, בסופו של דבר אתה עובר לאיזשהו קלאס אחר, שאפילו זה לא הקלאס שאליו אתה אמור להיות. אוקיי, אז גם לעשות אוגמנטציה בצורה טובה זה בעיה.
ויותר מזה, אני צריך לדעת מלכתחילה את המחלקות שהייתי בהן. אז עדיין אני, אז עדיין אני צריך... השאלה היא מה אתה מגדיר קטן. אני מגדיר קטן 10, 20. לרוב בשביל לאמן משהו כנראה שהוא נורמלי, לפעמים צריך סדר גודל 2 ותלוי בדומיין ובבעיה, אז צריך כמה וכמה סדרי גודל מזה. אז בוויק סופרוויז'ן אין דוגמאות מתוארות בכלל, הכל כאילו תחשוב שיש לי את ה10 וקטורים האלה, אין לי מושג מה התיווק שלהם, 10,000 וקטורים האלה, מפעיל על כל אחד מהם את שתי הפונקציות, אז עכשיו יש לי מטריצה שהיא 10,000 על 2, וזהו, מתוך זה אני עכשיו מאמן מודל שאומר לי מה התיווק האמיתי, ובפרט שאחרי זה אני יכול להשתמש בו לאמן מודל אלטורי. אז, אז זה עכשיו הקטע הנחמד שאנחנו יכולים להיכנס אליו, וזאת המוזמן לא להתאפץ. עוד שאלות? אז בואו שנייה נדבר על מה ג'נרטיב מודל ומה דיסקרימינטיבים. אז דיסקרימינטיבי מודל, בסדר, זה המודלים שאנחנו מתעסקים בהם לרוב, מקבל X, אני רוצה להגיד מה הסיכוי לקבל איזשהו Y מסוים. במודל גנרטיבי, אני בעצם מנסה ללמוד את ההתפלגות של ה-X'ים וה-Y'ים ביחד. למשל, אם יש לי את הדאטה סט הזה, אז יש לי פה X1 הולך עם 0, עוד פעם 1 עם 0, 2 עם 0 ו-2 עם 1. אז מודל דיסקרימינטיבי. נגיד לי, מה ההסתברות שלי לקבל את Y 0 בהינתן X1? 1, נכון? תמיד, כאילו, אין לי שום דבר אחר שאני רואה בדאטה שמתנהג אחרת, אני תמיד יכול להגיד שזה 1. אם יש לי אותו דבר נכון על X שווה 2, פעם אחת מופיע לי עם 0, פעם אחת מופיע לי עם 1, חצי חצי. איך לדעתכם יהיה מודל גנרטיבי? תחשבו על זה שנייה. אותו דאטה, מודל, עכשיו אני רוצה ללמוד את ההסתברות הזאת. אז מה יהיה לי פה? בניחוש? שאני אלפש? אז יש חצי רבע רבע, היה רבע רבע רבע, אז באמת זה יהיה חצי רבע רבע. למה? חצי מהדאטה שלי מייצג את זה. נכון, הסיכוי שלי לראות את X ו-Y ביחד, את 1 ו-0 ביחד, הוא חצי. כל השאר. אז מה אנחנו הולכים עכשיו לעשות? אנחנו הולכים להגדיר את הפונקציות ההסתברות של המשותפת על גמא גדול כזה, שזה האוסף של הפונקציות איוג שלי, ביחד עם זה. אנחנו נמצא איזשהו סט פרמטרים אופטימלי עבור הפונקציה הזאת. נסתכל על ההסכמות ועל האי-הסכמות שיש בין הפונקציות השונות, בעצם ההסכמות האלה זה סוג של, אתם יכולים לחשוב על זה פרוקסי לאקיורסי שלנו, של כמה אנחנו חושבים שהדברים האלה מתנהגים נכון. ומתוך כל הדבר הזה נייצר איזשהו לייבל רך עבור כל דוגמה. אז נעשה את זה בעזרת לוגיסטיק רגרשן. לוגיסטיק רגרשן, יש לי איזושהי דיסטריבושן פאי, יופי, מעל מינוס 1-1, ומעניין אותנו למזער את המודל הליניארי, ככה. אוקיי, זה כל יחסים בסיסיים. מה אנחנו דורשים מהיוזר? שוב פעם, היוזר זה אנחנו, כן? כאילו, או מי שעכשיו, אתם, אם אני עכשיו גוגל, אני אומר, יש לי איזשהו צוות, תביאו לי איזשהם סט של פונקציות, כן? אז היוזר שלנו צריך לספק איזשהם סט של פונקציות, שממפות לי בין מינוס 1, 1, אבל גם ל-0. מה 0 אומר? אנחנו רוצים לאפשר לפונקציות שלנו להגיד, מה לכם? לא יודע. כאילו, אני קיבלתי עכשיו איזשהו דאטה, אין לי מספיק מידע לקבל החלטה. הדבר הזה יעזור לנו אחר כך. נעשה פה עוד איזושהי הנחה, שאומרת, לכל פונקציה יש הסתברות בטא-i בכלל לתייג משהו, ובפרט יש לזה הסתברות אלפא-i להיות נכונה. נכון, משהו יחסית הגיוני. אני רוצה להגיד שיש לי פונקציות שאני לא בהכרח משתמש על כולן, לא בהכרח כולן, סליחה, יתרגו את כל הדאטה שלי, ויותר מזה, כל הפונקציות שלי הן לא בהכרח תמיד צודקות. נכון, כאילו, אני לא יכול להניח שהכל צודק בהסתברות אחת, כן? אבל נגיד, אני גם אפילו לא יודע את זה. אז מה אנחנו נעשה? אז נגדיר את ההתפלגות המשותפת של גמא ו-y, הדבר הזה מתרגם לביטוי הנחמד הזה. אם נניח שכל מחלקה מתפלגת שווה ושווה בדאטה שלנו, כלומר, התיוג האמיתי, אני לא יודע מהו, אני רק יודע שהדאטה שלי הוא מאוזן. לא הייתי יודע שהדאטה שלי מאוזן כלפי משהו אחר, הקבועים פה היו משתנים. הייתי יודע שהדאטה שלי לא מאוזן בכלל, אפשר גם להכניס את זה לחלק מהתהליך למידה, אבל כרגע בוא נשאיר את זה בצד.
כל הדבר הזה הופך לביטוי הנחמד לממש הזה, סך הכל זה פתיחת סוכריים. אבל מה שמעניין בכל הדבר הזה זה שאם עכשיו אני נותן לאלפא ובטא בעצם להשתנות, כלומר אני נותן להם להיות איזה שהם פרמטרים, ייצרתי איזושהי משפחה של מודלים גנרטיביים. עבור כל סט של אלפא ובטא, יש לי פונקציה כזו חדשה. עכשיו אני מייצר משפחה של דברים כאלה, ומה שאני רוצה לעשות זה ללמוד איזה אלפות ובטות הכי תואמים למידע שלי. כלומר, פה אני עכשיו מניח איזשהו משהו על הפונקציות שלי, נכון? ואני רוצה לראות שמה שאני באמת מחשב, האלפא והבטא שמצאתי, הם הכי קונסיסטנטיים עם האובזרבשן שלי, עם הפונקציות שתיארתי. איך נעשה את זה? לייקלי. בסדר, יש פה איזשהו גם כן ביטוי מתמטי. כל הדברים האלה גזירים נחמדים, אפשר לעשות עליהם גרדיאנט דיסנט, זה לא באמת משנה כרגע איך פתרון לזה. מה שכן מעניין, זה בעצם שהפרמטרים שקיבלתי ממקסמים את ההסתברות של הלייבלים שלי להופיע תחת המודל הגנרטיבי שלי. אוקיי, בעצם עכשיו אני ניסיתי לייצר, יש לי, יותר נכון, מה לזלזל קרה, בסדר? אז החלק הקל, כן? היה לי איזשהו מישהו שאמר לי, תביא לי פונקציות. אחלה. הבאתי לו איזשהו סט של פונקציות, והנחתי שיש להם איזשהם פרמטרים להצלחה, בטא ואלפא. שסוג של בטא שואל כמה בטא ואלפא אומרים, כמה אנחנו נשתמש בפונקציות האלה, וכמה אנחנו סומכים על הפונקציות האלה. אז השלב השני, נתנו להם להיות קונפירבילים. אמרנו, בוא, אני לא רוצה לקבוע בשבילך מה בטא ואלפא, אני אנסה ללמוד את זה. אז במאמר הם ממליצים בין שבטא בין 0.3 ל-0.5, אלפא בין 0.8 ל-0.9. כאילו, הדבר הזה נתון לשינוי, כלומר, יש לך בעיה שלכם, אפשר לשחק עם הפרמטרים האלה, זה לא העניין, והם כן אומרים שעל פני הרבה דומיינים שהם השתמשו באותה פלטפורמה, הפרמטרים האלה תפסו, אז אם מעניין אתכם, כאילו, זה בייסלן די טוב להתחיל ממנו. השלב השלישי, נמצא איזה שהם פרמטרים, אלפא ובטא, שהכי מתארים את הדאטה סט שלנו. כן, לפי ה-labeling function שהיו לנו. יופי, עכשיו אני יכול לדגום מתוך המודל הזה תיוגים לדאטה האמיתית שלי. ויופי, ועכשיו אני יכול לאמן את פואנט. אז איך נראה אופטימיזציה? אז שוב, יש לנו את עבור כל דוגמה, אני יכול לחשב את הלוס, זה הלוס שלה, על פני ה-labeling functions. בפרט, אני יכול לחשב את לעשות אופטימיזציה לדבר הזה. שוב, העניין פה זה לא משנה יותר מדי מה אני עושה פה, אבל שימו לב שקרו שני דברים. אחד, למשך כל התהליך הזה, לא באמת הייתי צריך אף תיוג ל-X'ים. כאילו, אין לי פה שום הנחה לזה של ה-X'ים שלי, יש לי תיוג. הדבר השני, שהוא קצת יותר אולי חמור, הייתי צריך לשנות פה פייפליינים. נכון, שיניתי את הגדרת הבעיה, הייתי צריך להגדיר איזשהו לוס חדש. והדבר הזה יעלה גם בבעיות אחרות. כלומר, יש פה איזושהי עלות מהצד שלנו עכשיו, של המשתמשים בכל הדבר הזה, שאנחנו צריכים לשים לב אליי. זה לא שזה כזה, יופי, תמי, בוא להשתמש בו, עדיין יש פה עלות ועדיין צריך לעשות פה איזשהם אדפטציות. אז הראיתי לכם הרבה דברים, אז מי שיתפץ מוזמן עכשיו לחזור אלינו, עכשיו מגיע קצת החלק כאן יותר מעניין. בגוגל. הביאו את החבר'ה שמענו את האפליקציה הזו, כנראה לאינטרצ'יפ, אמרו בוא תראה איך אתה יכול לעשות לזה אדפטציה, אלינו לגוגל. מה הם אמרו? אמרו, יש לנו content classification. אני עכשיו רוצה לקחת את הארון, בסדר? ואני רוצה לדעת מה הטופיק שלו. הם הגדירו איזה שהם 10 פונקציות, אוקיי? שהפונקציות האלה השתמשו, מה שנחמד בכל הפלטפורמה הזו, זה שאני יכול להשתמש לא רק בדברים שלי, כלומר אני עכשיו מגדיר אם מופיע לי המילה גמבלינג, אז זה אתר הימורים. אני יכול להשתמש ב-CraftDBs, אני יכול להשתמש במודלים קיימים, אני יכול להשתמש בעצם בכל דבר שקיים לארגון, שיכול לתת לי איזשהו משהו. והם יבנו איזשהו בייסליין על סביבות 15,000 דוגמאות מתויגות. אז מה אנחנו הולכים לראות? אז גם ה-Week Supervision, וגם עוד מעט נראה איך בעצם Supervisor, עם קצת יותר דוגמאות מזה מתנהג, הסתכלו פה על ה-Relative F1. Okay, כלומר, בכל אחד מהם אני רוצה לדעת כמה המודל שלי מתנהג יותר טוב מיחס לבייסליין. אז הולכים להופיע לכם שני צבעים, תסתכלו רק על הכתום. סבבה? הכתום זה אנחנו, סביבות ה-700,000 דוגמאות לא מתויגות, נשיג בערך 18% שיפור.
מה הם עשו אחרי זה? הם אמרו, אוקיי, בוא נראה כמה מידע מדויק הייתי צריך להשתמש כדי שאני בכלל אצליח להשיג אותם ביצועים. וזה הקו הכחול. כלומר, רק סביבות ה-90,000 דוגמאות או 85,000 דוגמאות מתויגות, הם הצליחו להגיע לאותם ביצועים על פני 700,000 דוגמאות לא מתויגות. עכשיו, שוב, זה עניין שהוא תלוי דומיין. יכול מאוד להיות, אם אתם גוגל, יש המון מידע לא מתויג, אבל לתייג אותו, כבוש. יכול מאוד להיות שלכם יש המון מידע מתויג, ואז, אוקיי, אז הדבר הזה קצת פחות בשבילכם, אבל יש פה המון כוח בדבר הזה. תחשבו כמה זמן וכמה כסף צריך להשקיע כדי לתייג 85,000 דוגמאות. כן, רק על הזמן, אפילו עזבו את הכסף, כן, כאילו. אז בעצם, שאלות? כן. נניח באמת בדוגמה של גוגל, אתה לא מניח שבאמת האם אתר הוא הימורים או לא הימורים, תלוי רק ב-10 פונקציות, יש הרבה יותר משתנים. אז השאלה היא בהסכת של גוגל, האם באמת אני יכול להניח שב-10 פונקציות אני יכול לקבוע מה הסוג של האתר? אתה צריך שהפונקציות בעצם יהיו משהו שמייצג את כל המשתנים הקיימים, או שמספיק שאתה אומר כאילו 10 היוריסטים? אוקיי, שהעשר הפונקציות האלה לא מייצגות את כל המשתנים הקיימים שלפיהם אני יכול לקבל החלטה מה סוג האתר. אז כן, זה בדיוק העניין. הרעיון פה זה שאנחנו בתור בני אדם, בתור דומיין אקספרטס, לרוב יכולים לתת איזושהי החלטה שהיא די טובה, היא לא מושלמת, 80%, 85%, אבל תקחי המון 85% כאלה, פלוס תנס, אפשר מתוך הדבר הזה להפיק את האינסייט של איזה דברים הם נכונים ואיזה לא נכונים. אתה יכול לשלב את זה גם עם הפיצ'רים הרגילים שיש לגוגל? אני יכול לשלב את זה, סליחה, עם מה? עם פיצ'רים רגילים. האם אני יכול לשלב את זה עם פיצ'רים רגילים? אני לא כל כך מבין את השאלה. אתה יכול נניח כאילו גם לקחת את הפונקציות וגם להשתמש בעוד פיצ'רים שהם הביאו. האמת שיעזור. נראה לי שמה שאני... האם אני יכול בעצם להשתמש... יש לי עכשיו דאטה, אני יכול להוציא על הפיצ'רים שכבר בכל מקרה אני מוציא עליהם, האם אני יכול להשתמש בתוך מודלים שכבר יש לי? אז כן, כאילו חלק, ה-10 פונקציות האלה, אחת מהן יכולה להיות כאילו המודל הישן שלה, שלפני שבועיים, אוקיי? כן, אני יודע את זה. ספציפית יש הרבה הצלחות עם זה עם דאטה רפואי, בפרט במקומות ש... כאילו כל מיני קלסיפיקציות של MRI, כאילו לזהות גילויים סכנים. אני לא רואה דוגמה כזאת, אבל אפשר, אני אשמח לספר עליה אחר כך באופליין, או אחר כך אם תרצו. אז בעצם יש פה אבל כמה key takeaways בכל ה... שנייה. יש פה איזה שהם כמה key takeaways מכל התהליך הזה שגוגל עשו. קודם כל, הסקייל, אני עכשיו גוגל, אני רוצה להריץ את זה בסקייל מאוד גדול, יש לו עלויות, בפרט עלויות על האינפרה. אוקיי, אני הייתי צריך, הם היו צריכים לשנות חלק מהתשתית שעל כל הדבר הזה רץ מעליו. עוד משהו מעניין שהם ראו, שזה מאפשר להם לעשות רילייבלינג של הדאטה בצורה יחסית טובה. הם דיברו שם באיזשהו אחד מהמקרים, היה להם איזשהו אחד מהיוז קייסים שהם... היה להם איזשהו דאטה, הוא היה מדויק בצורה מסוימת, והביזנס החליט שעכשיו צריך, יש משהו אחר, מחלקה שהחלטנו שהיא רעה, היא עכשיו פתאום מאוד טובה, והיה צריך לעשות ריטיוג מחדש של כל הדאטה. בעצם הפלטפורמה הזו אפשרה להם לעשות את כל הדבר הזה. כן, מאפשר לנו לאפיין סיגנלים מתוך הסורסים. כלומר, עכשיו תחשבו מצבים שיכולים להיות לכם, סתם נגיד, 100 רעיונות, 100 פונקציות. הייתם רוצים להבין מה מהפונקציות האלה טובות, מה מהן רלוונטיות, מה מהן לא רלוונטיות, אז כל הדבר הזה נותן אינדיקציה די טובה לכמה בכלל הפונקציות האלה רלוונטיות עבור כל ההחלטה שאתם עושים. בסדר, וזה הם אמרו שזה גם מאפשר להם לחלוק את המידע ובפרט גם איך לתקשר בין צוותים שונים. כלומר, אם אני עכשיו איזשהו צוות שיש לי איזשהו מודל בכלל, לא משנה כאילו תמונה, ואני רוצה להשתמש בזה ל-content recognition שלי של האתר, אז אני אומר, אוקיי, אני אקח את ה... ברגע שייצרתי איזושהי תשתית אחודה לדבר הזה, אני לוקח את המודל של התמונות, מריץ אותו על משהו שיוצאתי מהאתר, ובוקס, יש לי איזשהו משהו. טוב, אז... הדבר הבא שבא לי לספר לכם עליו, זה טיפה על אוגמנטציות. עכשיו, זה שימוש באותה, אותו רעיון, אותו טכניקה, אבל אנחנו עוזבים את העולם של קלסיפיקציה. בסדר, כאילו עד עכשיו היה לנו כזה סטנדרט של טוב, יש לי מחלוקות, אני רוצה לעשות קלסיפיקציה, זה עכשיו משהו רעיון קצת שונה. אז... כמו שדיברנו באופן כללי, כאילו לעשות אוגמנטציות זה יחסית קל, נכון? כאילו יש לנו איזשהו סט של פונקציות, אני מעשה רוטציה, עושה עוד רוטציה, עושה פליפינג לתמונות שלי. אם יש לי טקסט, אז אני יכול להחליף מילים דומות, אני אחליף פייסבוק בגוגל במשפט, זה לא אמור לשנות את המשמעות שלו.
כל מיני גידולים סרטניים אני יכול להזיז אותם גם כן, אבל העניין הוא שכדי להשיג ביצועים טובים בעזרת אוגמנטציות, זה משהו שהוא לא טריוויאלי. כלומר, צריך לתת הרבה עבודה ולשבת ולנסות לראות איזה פייפלינים של אוגמנטציות הם טובים או לא. ובסופו של דבר, אנחנו בני אדם, אז נסתכל על 100, 200, 1,000 דוגמאות, אם יש לנו סדר גודל של 10,000, עדיין יכולים להיווצר מצבים כמו פה, שאוגמנטציות היו יכולות להעביר אותנו מהמחלקה שאנחנו חושבים שאנחנו אמורים להיות בה, אל בעצם זבל. אוקיי? ובעצם היינו רוצים לייצר איזשהו תהליך, כמו שלמדתי עכשיו איך אני רוצה לתייג את הדאטה שלי, נכון? אז היה לנו איזשהו סט של פונקציות שמהם רציתי לתייג מה המחלקה של הדאטה שלי, אני יכול להגדיר אותו דבר באוגמנטציה. אני אגדיר איזשהו סט של פונקציות שהן פונקציות כאילו דאטה, שעושות לי שינויים בדאטה, למשל בתמונות רוטציה, אם אני עכשיו על טקסט אני אחליף כל מיני מילים, אם אני בוויס אני אוסיף איזשהו רעש רקע, והדברים האלו יהיו הבילדינג בלוקס שלנו עבור כל התהליך. עכשיו יש לי איזשהו סט של תהליכי אוגמנטציה, סט של פונקציות אוגמנטציה, אני אפעיל אותם באיזשהו אופן עד שאני אדבר עליו, ואני מקווה שבסופו של דבר אני אקבל איזשהו משהו אמיתי. אז כמו שאמרתי, אנחנו נלמד איזשהו תהליך גנרטיבי מעל הסיקוונסים האלה של האוגמנטציות, ובסופו של דבר יש לי עכשיו איזשהו משהו שמג'נרט לי סיקוונסים של אוגמנטציות, בתקווה שהאוגמנטציות האלה יהיו טובות. ואני יכול להשתמש בזה בשביל איזשהו פייפליין end-to-end supervisor. אוקיי, בעצם לקחנו צעד אחורה. אז איך כל הדבר הזה עובד? באופן מפתיע מאוד, גם אם. אוקיי, יש לנו איזשהו תהליך אדברסריאלי, יש לי איזשהו גנרטור שמייצר לי רצפי פונקציות אוגמנטציה. כלומר, תתחיל עם איזשהו סקיו של 5 מעלות, תעשה אחרי זה פליפ, תעשה אחרי זה עוד משהו, תעשה אחרי זה עוד משהו. בסופו של דבר, אני ארצה לראות שהדאטה, שהתמונה, נניח, בוא נשאר שנייה בתמונות, שיצא לי אחרי כל האוגמנטציה הזו, אני לא יכול לדעת אם היא מגיעה מתוך הדאטה האמיתי שלי, שהוא unlabeled. אוקיי, שוב פעם, לא אכפת לי כרגע אם הדאטה הזו הוא labeled או לא labeled, או שהנפצתי משהו. ההליך הזה ממשיך, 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 עד שהגנרטור שלנו לומד מספיק. עכשיו, אני יכול לעבור לעולם של סופרוויזר. יש לי איזשהו לייבל דאטה, קטן, גדול, לא משנה באמת, אבל יש לי איזשהו תהליך, הגנרטור הזה, שיודע לייצר לי אוגמנטציה טובה. אז עוד שני use cases מגניבים שהשתמשו בהם, אז IBM השתמשו בזה בשביל לייצר, סליחה, לעשות בוטסטרפינג לצ'אטבוטים. אז בצ'אטבוטים שאנחנו עוצרים, אז מי שלא מכיר, חשוב לנו לדעת מה האינטנט של היוזר. כלומר, אני רוצה לדעת מה עכשיו, אם אני רוצה לכתוב צ'אטבוט, יש לי איזשהו משפט שהיוזר רשם, אני רוצה לדעת מה הוא רשם שם. עכשיו, לתייג את כל המשפטים האלה, תחשבו לתייג את כל רדיט, כן? כאילו, זה לא, לא כזה כיף. אז בעצם מה שהם עשו, הם עשו פה איזשהו שילוב שהם נתנו למשתמשים אמיתיים, איזשהם סט קטן של משפטים, שלכל משפט הם אמרו לו, מה אתה חושב שזה? האם זה נגיד happy, unhappy? כל מיני דברים כאלה שיכולים להביע על האינטרנט. ביחד עם הרבה מאוד משפטים שלא נתנו למשתמש, מתוך הדבר הזה הם הגדירו פונקציות רפות, שוב פעם, את אותם labeling functions שהיה לנו קודם, חזרנו לעולם של קלסיפיקציה טיפה, ועשו את אותו תהליך כמו מקודם. עוד שימוש אחר לגמרי, שהחבר'ה האלה אמורים לפרסם ממש בקרוב, זה בכלל איך לייצר דאטה סטים יותר טובים. כלומר, אנחנו עכשיו יש לנו איזשהו טריינינג דאטה, אימנו איזשהו אלגוריתם, והייתי רוצה לדעת כמה האלגוריתם הזה מצליח או לא מצליח, נכון? כי אני רוצה לדעת, הוא מפספס פה בקלאס הזה, הוא מפספס במקרים האלה. אז הם מאפשרים להגדיר איזשהם סט של פונקציות שאומרות לו באיזה מהמקומות בדאטה להסתכל, אוקיי? זה, אני חושב, אמור לצאת בה. עד סוף החודש, כל הדבר הזה. ובעצם גם כן נותנים לנו בעצם לייצר דאטה סטים יותר טובים. טוב, אז לסיכום, הדבר הזה הוא די מגניב, אוקיי? כאילו זה נראה איזושהי גישה מאוד מבטיחה במקרים שאין לנו דאטה, או במקרים שיש לנו ממש מעט דאטה. יש לנו, היתרון הגדול של זה בעיניי שהוא יכול לקחת המון המון מקורות של יוריסטיקות, אם זה איזה שהם דאטה בייסים חיצוניים, אם זה מודלים פנימיים, אם זה כאילו איזה שהם פונקציות שלא יודע, מישהו חשב עליהם. אבל תמיד צריך לזכור שכאילו יש פה איזה שהם
צריך לעשות את זה בזיבור. כלומר, יש פה שינויים בקלסיפיירים הבסיסיים, כמו למשל שראינו בלוגיסטיק רגרשן, ובפרט גם יש כל מיני שינויים שקורים בטריינינג לופ, אם אתם מסתכלים על דיפ לרנינג. ובאופן כללי בסקייל צריך לעשות איזושהי אדפטציה. החבר'ה אליי גם כבר עובדים על זה, יש כבר איזשהו רנץ' כאילו איך לעשות את כל הדבר הזה, ראפר בספארק, כאילו שזה גישה נחמדה, ואתם לא אוהבים ספארק, אז כאילו לכם אתם יכולים לשאוף מזה השראה. וזהו, תודה, שאלות. אני גם לא שומע אותך, אז אתה צריך לצעוק. זה? לא. אוקיי. זה? אוקיי. הצלחנו. מה קורה בחיסון בעצם? רגע, מה השאלה? מה בעצם קורה בחלק הגדול? בחלק הגדול? אז רגע, בוא נלך לאט לאט, כי אני לא אצל לזכור בכל. אז מה קורה בחלק הכתום? אז החלק הכתום הזה, אתה יכול להחזיק פה את כל השקפים של ה-Linear Regression, של ה-Logistic Regression. בעצם פה אני עכשיו מניח, אני מנסה ללמוד את ההתפלגות המשותפת של איך הלייבלים האלה נוצרו, אוקיי? בעולם האמיתי. מייצר איזשהו מודל שמגדיר לי את כל הדבר הזה, ביפוי של איך בכלל הפונקציה שלי, כאילו מה הפונקציות האלה אומרות לי על ה-Y שלי, מתוך זה, מתוך המודל המשותף הזה, אני יכול לדגום את ה-Y. וה-Y זה Y שאני אקבור ברמת... לא, לא, ה-Y האלה זה Y שתחשוב שיש לך... סתם, משהו ש... דרך אחת לייצר לייבלים, תגריל לי רנדומי משהו. תבחר קורדינטה ותגריל לי את הלייבל שלך. אוקיי? הנה דרך לייצר לייבל אינסטרקשן. נכון? יש לי פונקציה של כזאת? תבחר רנדומית אחד מה... זה הלייבל שלך. אז את הדבר הזה אתה יכול להחליף באיזשהו מודל הסתברותי, שזה מה שדיברנו עם הלוגיסטיק רגרשן. כן, זה מעניין אותו. אין לך, אז אפשר לקחת את זה טיפה, בסדר? תחזור על זה טיפה יותר בחרניות שלנו. כן. לא, כי את משתמשת בסט של הפונקציות האלה, וכל אחת מהן היא לא טובה מספיק. את לא יכולה להשתמש בה בתור תיוג אמיתי. כלומר, בתיוג אמיתי, אם יש לי פונקציה שאומרת לי ב-100% התיוג שאני חוזה עכשיו הוא נכון, אז לא צריך להשתמש בזה. כזה. לא, אני מניח שיש לי, יכולות להיות לך סתירות בין פונקציות. למשל, פונקציה אחת יכולה להגיד לך שזה כלב, פונקציה אחת יכולה להגיד שזה חתול. מה מהם נכון? לא יודע, אם אנחנו נסתכל על כל איך שהפונקציות האלה תיגעו דאטה באופן כללי ועל הקורלציה שלהם עם עצמם ועם עוד פונקציות אחרות, אפשר מתוך הדבר הזה להפיק איזושהי התנהגות ולהבין איך אולי פוטנציאלית התיוג האמיתי הופיע. אני מניח שזה הדיוק של הדאטה, ועכשיו אני יכול לאמן מודל אפקט. באופן כללי, למה אנחנו מאמנים מודלים? זה שיש לי כאילו משהו, כאילו, זה... הוא לא, קודם כל הוא לא. ובפרט, ההנחה היא שאם תתני את זה לאיזשהם מודלים, עכשיו אני עכשיו מוסיף לפה את הדאטה עצמו. כלומר, פה יש לי רק פונקציות תיוג שיסתכלו אולי נגיד על פיצ'ר 1, 2, 4 פיצ'ר. עכשיו אני נותן ממש את כל הדאטה, ואני יכול להגיד, אוקיי, אולי יש לי פה איזה שהם דברים שאני לא הסתכלתי עליהם בפונקציות, שאני יכול להוציא עוד מידע. כן, וגם לי סוג של הימנעות מורפיבי. כאילו בעצם את אומרת, טוב, יש לי עכשיו איזשהו תיאור, בתקווה טוב, נותן לי איזשהו בסיס טוב, ועכשיו מתוך הדבר הזה אני מנסה לאמן משהו. בפועל, כאילו באמת שהתהליך של כל הדבר הזה נותן ביצועים שהם תחת state of the art, והרבה מאוד דומיין.
השאלה היא איך כאילו בעצם השימוש שלנו בלייבל הזה משפיע על מטריקות של מדידציה, של end-to-end. לא, הם לא מדברים על זה במאמר, אבל כן בגלל זה העניין שכן צריך להיות איזשהו מידע מדויק, קצת. כי בסופו של דבר אימנו פה איזשהו מודל end-to-end, הוא נותן לי איזושהי תחזית, ואנחנו בתור המשתמשים של זה צריכים לדעת האם כאילו התחזית הזאת בכלל שווה משהו. אוקיי, אז כאילו, אז עדיין צריך שיהיה לנו איזושהי כמות קטנה לפחות של מידע מדויק, כדי לראות, למשל, נגיד, חלק מהדאטה, סתם, קחו 10, 20, 100 דוגמאות, שימו אותם בצד, תדייקו, עדיין יכול להיות חלק מהפייפליין הזה עכשיו, ואחרי זה תשבו, כאילו, כמה צדקתם על 100 הדוגמאות האלה. אין באמת טסטינג סט, נכון? כי אנחנו בעולם של unsupervised, אבל כאילו הרעיון הוא כן, כאילו, ההמלצה היא, לפחות בעיניי, אם אתם משתמשים בדבר הזה, שיהיה לכם איזשהו דאטה מתוים בצד, כדי לבדוק כמה אתם בכלל רואים. אופציה אחרת זה לבדוק את הכל בעיניי, כן? כאילו, אם אתם יודעים מה אתם מחפשים. יש לנו פה איזשהו משהו שיודע לדייק, אבל עכשיו אנחנו בעולם האמיתי, ויכול להיות שיהיה לי גם עולם אדברסריאלי. כלומר, חלק מהדוגמאות שלי, פתאום קורה משהו, פתאום משתנה, העולם משתנה, יש לי פה איזושהי החלטה שקיבלתי לפי איזשהו משהו, אולי לא מעודכן מספיק, נכון? אני צריך לשאול, כאילו לא בא לי סתם להגיד לך תשובה, כאילו אפשר לקחת את זה שנייה חוץ, אבל כאילו, מעניין. כן, לספרייה קוראים סנורקל, כן, אני ממליץ לכם לחכות עד סוף החודש, בעצם יש להם איזה ארבע ספריות שונות, יש סנורקל, יש מטל ויש טנדה, טנדה זה מה שעושה את האוגמנטציה, מטל זה, לא דיברנו על זה, אבל זה למולטיטאסק, כאילו, massively multitask learning, כלומר, אני רוצה לאמן מודלים שהם יודעים לעשות המון דברים ביחד, לא רק קלסיפיקציה, אלא בהכרח יכול להיות שהחלטות שחלק מהראשים, חלשי החלטה של המודל משפיעים על דברים אחרים, זה מטל, אז הם הולכים לאחד את כל הדברים האלה לאיזשהו פוש ריפו אחד, במקום לפצל את זה על פני מלא דברים, אז הם אומרים עד סוף אוגוסט, אני אומר בואו חכו עד סוף החגים, וכאילו בואו נראה מה קורה, כן. אז השאלה היא, האם כאילו להסתכל על אופן קודרים ואז ללכת על פייפליין מהסוג הזה לעומת משהו סופרוויז לגמרי, נכון? כאילו זה לא דומם? בעצם אתה מציע להחליף, אני שמתי פה איזשהם T פונקציות, אתה אומר, תעשה אוטו אינקודר למימד T, ואז הנה ההחלטה שלך. כאילו, זה הפונקציה שלך. לא דיברו על זה? מעניין. כאילו, אין לי מושג כאן את זה. אני לא עשיתי דבר כזה. כן. בתהליכי לעבוד. אבל... ספציפית על זה. אז כן ולא. כן, כי היית מצפה שזה יקרה, לא כי ספציפית. אז אוקיי, ספציפית, הדאטה שאני משתמש בו זה סיגנלים ורכבים, ואני כן רואה שלמרות שלפחות האירועים שאני מחפש הם מאוד בייס, עדיין הוא מצליח להתמקד עליהם, אולי לא מספיק טוב, עדיין כאילו קורים דברים, כאילו עדיין יש מן הסתם טעויות, אבל עדיין מצליח לא רע, לעומת כאילו סתם סט של הוריסטיקות. שבהם השתמשנו לצורך העניין עד עכשיו. כן. אוקיי, אז האמרה פה זה שיש פה איזושהי הנחה סמויה שהפונקציה, לפחות כך נראה, שיש, אני עכשיו הגדלתי איזה שהם T פונקציות,
וההנחה שלי היא שהפונקציות האלה מכסות מספיק טוב את הבעיה שלי, מספיק סוף יודעות לכסות את הדאטה שלי, ככה שאני תופס המון edge cases שונים ומשונים, וכאילו בתקווה שהדבר הזה תופס. אז כן, כאילו ההנחה הזו היא די נכונה, אבל באופן כללי, כשאנחנו חושבים על בעיות שאנחנו מתמודדים איתן, על יוריסטיקות שאנחנו עושים, תזרוק איזה 10 יוריסטיקות שישבת עליהן מספיק זמן, אז הם יחסו יחסית בסדר את הבעיה. כל כנראה, אלא אם כן אנחנו עכשיו מנסים למצוא, לא יודע מה, נגיד, דברים שהם יותר סייברים, שעכשיו אני לך תזהה כאילו את המתקפה, וגם שם, אז אתה יכול להניח, אוקיי, בוא נסתכל על הגרף אנשים שמדברים אחד עם השני, ואם אני עושה משהו, אז כאילו משהו אחר. כן, כאילו עדיין אפשר פה לחשוב על איזה שם פעולה. כן, רק שני אחד. אני אקח את השאלה הזו, אבל יש לכם עוד כוח לשאלות או שבא לכם כבר ללכת? ללכת זה ממש בסדר. ללכת. אוקיי, אז מי שרוצה... לי יש כוח להישאר, אז מי שרוצה ללכת, כאילו מוזמן ללכת, לא בא לי לחפור לכם, אבל אם בא לכם להישאר, אז כאילו תשארו בכיף.